התנועה השנייה בסדרה בחזרה לאביב נקראת להחזיר את השמש למקורה, וזו תנועה שהדימוי שאנחנו עובדים איתו זה התנועה של הכוכבים, כמו התנועה של כדור הארץ מסביב של השמש, המחזוריות של הטבע. המרכז שאנחנו עובדים איתו עכשיו הוא קודם כל הטנטיאן התחתון, המרכז של הגוף הפיזי. התנועה מתחילה מזה שמשחררים את המרכז ימינה וטיפה למטה, אחורה, שמאלה, וחוזרים בחזרה. ושוב ימינה וטיפה למטה, אחורה, שמאלה, וחוזרים בחזרה. חשוב שהתנועה תהיה תנועה שבאה מהמרכז. אנחנו יכולים לדמיין שהמודעות שלנו שוקעת פנימה אל האזור של הבטן התחתונה, ומכאן בעדינות נותנים לאגן לנוע בתנועה מעגלית כמה שיותר רכה וכמה שיותר משוחררת. התנועה של הידיים, אנחנו מחלקים אותה לארבעה חלקים. חלק ראשון מדגיש את ההרפיה, שורש כף יד משוחרר. חלק שני, אצבעות מתארכות טיפה לפנים. חלק שלישי, ידיים עוד יותר ארוכות, כאילו אני רוצה להגיע רחוק תוך כדי הרפיה. חלק רביעי, אני משחרר לגמרי למטה. ואז יש לי, אחד זה הרפיה, שתיים מתחיל להתארך, שלוש, מאוד ארוך, ארבע, שחרור. ונעשה את זה עוד פעם אחת. אחד זה הרפיה, שתיים מתחיל להתארך, שלוש, עוד יותר ארוך. לשים לב שביד שמאל המרפק בערך בקו של הכתף ולא סוגר את הזרימה יותר מדי הצידה, ואז הרפיה. כשאני משלב, יש לי איזון בין היין והיאנג. כשהמרכז של הגוף הולך ימינה ולמטה, הידיים עולות שמאלה ולמעלה. כשהמרכז אחורה, הידיים קדימה. כשהמרכז שמאלה, הידיים ימינה. ואז המרכז עולה והידיים יורדות. אם אני יכול לשמור על התחושה של האיזון, אני אקבל תנועה שיש בה הרמוניה. תנועה שמאזנת גם את הגוף הפיזי וגם את הזרימה של הצ'י, כי היין והיאנג כל הזמן מתואמים אחד עם השני. אחד מאזן את השני. הלמטה מתאזן עם הלמעלה, הקדימה מתאזן עם האחורה, וחוזר חלילה. כאשר אנחנו יודעים את התנועה ומרגישים את הבנוח, אפשר להוסיף את התנועה של האגן לתנועה של הראש. הראש פונה עם האגן ימינה, הראש פונה טיפה למטה, הראש פונה שמאלה והרפיה. הראש פונה ימינה, הראש פונה טיפה למטה, הראש פונה שמאלה והרפיה. כשעושים את התנועה הזאת, הכי חשוב זה לחפש את התחושה של ההרמוניה. לא לעשות את זה כמו התעמלות בצורה שמקשה על הגוף. התנועה יכולה להיות מאוד מאוד עדינה. זאת גם תנועה נכונה, כי זאת בדיוק אותה תנועה והיא רכה. ומי שמרגיש יותר בנוח, יכול לעשות תנועה יותר גדולה. ומי שמרגיש שהוא רוצה יותר אתגר, יכול לעשות תנועה מאוד גדולה, אם זה מתאים לגוף שלו. אבל מה שחשוב זה להקשיב לגוף, ואם נקשיב לגוף, נוכל בהדרגה להגיע לתחושה שהמעגלים כל הזמן מסתנכרנים, כמו שביקום התנועה של כדור הארץ מסביב לשמש והתנועה של כל כוכבי הלכת, כולם כל הזמן באיזושהי הרמוניה. אותו דבר האגן, בהרמוניה עם הידיים, בהרמוניה עם הראש, וזה בעצם המדיטציה או האיכות שאנחנו יכולים לקבל מהתנועה הזאת.